ההתחממות בדרום והמתיחות בצפון מעסיקות מאוד את צהל, אבל צהל לא פחות עסוק בחודש האחרון במבצע פסח. בימים אלה הולכות ונשלמות ההכנות ביחידות צהל השונות לקראת ליל הסדר וחג הפסח. באמת השתמשנו בהרבה דמיון על מנת ליצור מנות יפות לחג הפסח. לכן הגענו לפה היום ללמוד מנות חדשות, חדשניות, גם לעולם הטבעוני, לחיילים הטבעונים, שזה חושף אותנו בפניהם. בבסיס מזון רכשו לקראת החג כ-73 טון מצות, כ-27,000 יחידות חרוסת, ואיך אפשר בלי 10,000 קילוגרם של שוקולד למריחה. אנחנו עומדים בפני אחת המשימות הגדולות שצהל לקח על גביו, זה הכשרת כל נתבחי צהל להיות קשרים, אני ראוי לומר, גם למאדרין. הרבנות הצבאית תחל בקרוב להכשיר את המטבחים ואף תספק מנות סדר אישיות לחיילים השוהים במוצבים, בתצפיות ובפילבוקסים, על מנת לאפשר לכלל החיילים לקיים סדר פסח כהלכתו. אתמול נשלחו טבחי צהל להשתלמות מיוחדת במלון רמדה בירושלים, כדי שחיילי צהל ייהנו משולחן חג עם מיטב המטעמים. צהל על אף קיצוצים וזה לא נוגע, לא רק שלא נוגע, כל מה שצריך מוכן ומשקיע, והרבנות עושה את חלקה, והתוצאה של הכל זה צבא שמתהלך ביחד. בזמן שאנחנו נשב לשולחן הסדר, חיילי צהל ימשיכו לעסוק בהגנה על ביטחוננו, ומכאן נאחל חג פסח כשר ושמח. חג שמח. שיהיה לכם חג כשר ושמח. ברכה לכל חיילי צהל, למפקדיו העיקרים, חג כשר ושמח.